טוב, מה, אז מה, איך... איך באימונים? האמת שמעולה, בדיוק למדנו עליהם. עוד שנייה אחת. פשוט זה... זה באמת סבבה. בטירוף. אנחנו לשבת ככה שנינו, זה כבר שדרוג מחכות כל ערב לחדשות, רק כדי לראות אותך אולי. מה? כל! לוסי? סליחה, כבוד השר, יש מצב רגע דפני, דחוף? אחר כך. בטח. ‫הייתי עכשיו בעוד סרטון של בן בכר. ‫-תודה, צחרת. סיימת כבר? ‫סיימתי את של בן, ואת כל האחרים. ‫אני עכשיו ראיתי שרות לקחה איתה ‫את הרובר למשימה ביום האחרון, ‫שבקושי היה פה חשמל. ‫אז? ‫אז רובר עובד על אנרגיה של השמש. ‫בסופת אבק קרני שמש ‫לא מגיעות לפאנל הסולארי שלו. ‫אוקיי, באת אותי בפאנל סולארי, ‫ואני כל פעם צריכה... ‫-לא, דפני, אם באמת הייתה סופת אבק, ‫זה אומר שהרובר לא היה אמור ‫להצליח לייצר מספיק חשמל ‫בשביל להחזיר את צוות אבק אחת עד לחללית. ‫ובדקתי, והם כן עלו עליו לחללית. ‫ועוד תכנתו אותו לחזור אחרי זה ‫לבד לאביטט. ‫את מבינה שאם היה לו חשמל בשביל זה, ‫זה אומר שלא באמת הייתה סופה. ‫ובן משקר לנו. ‫לא, זה לא הגיוני. ‫אבא שלי ראה את כל הסרטונים, ‫הוא בעצמו אומר שהייתה סופה. ‫אז או שבן הצליח איכשהו ‫לזייף את הסרטונים, ‫או שאבא שלך... ‫או שאבא שלי מה? ‫לא יודעת. ‫בכל מקרה... ‫-לא, דווקא נראה לי שאת כן יודעת. ‫דפני, וזה לא קצת מוזר לך ‫ההתנהגות שלו פתאום? ‫לא יודע, הוא מזמין אותך ללאנצ'ים, ‫הוא קונה לך מתנות, ‫אחרי כל הזמן הזה... ‫תגידי לי, מה הקטע שלך? ‫מה את מגילה? לא התכוונתי להיות מגעילה, אני רק רוצה להבין מה באמת קרה שם. מה קרה לאחותי? מה, ואת חושבת שאבא שלי קשור לזה כי זאת הסיבה שהוא פתאום ירצה לבלות איתי? זה לא פשוט כמו שאמרתי. זה יותר הגיוני לך מלחשוב שאולי נגיד אחותך פשוט לא לקחה את הרובר או משהו? דפני, אם זה רק זה, אני לא הייתי אומרת לך כלום. אני רק רוצה שתיזהרי. מה אבא שלי? מה, כמו שאת נזהרת מול תום? מה? סיפרת לו את האמת? מה זה קשור? סיפרת או לא? לא. עוד לא. הבנתי. אמא, הקשר שלי ושל אבא שלי הוא אמיתי. יש אנשים שמסוגלים להגיד את האמת אחד לשנייה, את יודעת? ואני מגעילה. קשר אמיתי. דפני, אפילו לא זוכר שאת צמחונית. אופי מפה עכשיו. דפני. אופי! וואו, מאמי, אני מצטער, אני חייב לעלות לשיחת ועידה דחופה לסידורי אבטחה נגד מתנגדי מאדים. טוב, אני מצטער, מאמי, טוב. אנחנו נקבע שוב, שבוע הבא. טוב, בסדר? היי, לא אכלת, תאכלי את ההמבורגר. אוכלי, מאמי, זה טעים. טוב? ביי, מתוקה שלי.